אם הגעתם לסרטון הזה, אז כנראה אתם מתעניינים בהפקת סרטון למשקיעים. יש סוגים שונים של הסרטונים, אבל בטח אתם שואלים למה אני צריך להקשיב לבחור הזה עם מבטא רוסי הכבד ועם משקפיים מוזרות. אז הנה אני אתן לכם כמה סיבות. בשנים האחרונות אנחנו הפקנו קרוב ל1,000 סרטונים מכל מיני סוגים באופן כללי, וחלק לא קטן מהם זה דווקא סרטונים שהם סרטונים לגיוס משקיע או לגיוס משקיעים. אז לפני שאתם הולכים להשקיע המון כסף בסרטון, בין אם אתם מנהלים תהליך לבד של קידום סטארט-אפ שלכם, מוצר שלכם, בין אם יש לכם איזושהי חברה שהיא מלווה אתכם, אז כדאי שתראו את הסרטון הזה, או תתקשרו ותרגישו בנוח להתייעץ. אני לא מוכר קורסים, אנחנו עושים את העבודה ואנחנו מייצרים סרטונים במחירי יצרן. זאת אומרת, תרגישו בביטחון מלא, בערוץ זה לא מוכרים שום קורסים, אלא מסבירים תהליכים, ואם אתם רוצים להבין ולדעת מה האופציות להפקת סרטון שהוא סרטון משקיעים, מה האפשרויות ומה צריך לעשות בשביל לא לזרוק כסף לפח, אז הסרטון הזה בדיוק בשבילכם. אני 10 שנים בתחום השיווק ובתחום שיווק באמצעות וידאו. זה ערוץ היוטיוב שלנו, שכאן ניתן לראות סרטונים מסוגים שונים שהפקנו למאות חברות, יזמים, בעלי עסקים, מועצות, סטארט-אפים, מתחומים שונים לגמרי, כולל טכנולוגיה, בריאות, אפליקציות, פיננסים, תוכנות, אומנות, שיווק דיגיטלי, מוצרים שונים בתחומים שונים, וגם עשינו את זה בשפות שונות, עברית, אנגלית, ערבית, רוסית ואפילו סינית. אז בואו לאט לאט נתחיל לעבור על האופציות, על עלויות, וננסה להבין באיזה מקרה כדאי להשתמש באיזה אופציה, איך לצמצם עלויות ואיך להגיע למצב שהסרטון יהיה יעיל וזול יחסית. וקיימות כמה אופציות להפקת סרטון למשקיעים. אני תמיד מחפש את האופציה הכי יעילה וגם הכי זולה מבחינה תקציבית, כי הסרטון הוא רק בורג אחת בתוך הפרויקט שלכם, ולא נכון להשקיע את כל המשאבים לסרטון שיווקי למשקיעים. תצטרכו עוד הרבה דברים בשביל לקדם את הפרויקט שלכם. קיימות 4 אופציות העיקריות להפקת סרטון למשקיעים. אני אזכיר אותם ואז אגע בכל אחד מהאופציות בצורה יותר עמוקה. אופציה ראשונה זה סרטון שיווקי למשקיעים מבוסס חומרים קיימים של לקוח פלוס קריינות. אופציה שנייה זה סרטון שיווקי שהוא מבוסס קריינות ואנימציה דו-מימדית. אופציה שלישית זה סרטון שיווקי שהוא מבוסס תלת מימד. אופציה רביעית זה סרטון שהוא כולל ימי צילום בשילוב עם אחת מ3 אופציות, או תלת מימד, או אנימציה, או חומרים קיימים. אבל לפני שנדבר על האופציות האלו, אני רוצה שנתמקד בעיקרון אחת מאוד ברור. לא מדובר בסרטון פרסומי, לא מדובר בסרטון תדמית, מדובר בסרטון שיש לו מטרה מאוד ברורה, לקבל אוקיי ממשקיע או ממספר משקיעים, לקבל התעניינות של משקיעים. אני פגשתי לא מעט יזמים שהם נמצאים מאוד עמוק בתוך המוצר שלהם. הם חושבים עליו, הם מבינים את המוצר, הם מדברים עליו, ולכן חשוב מאוד בסרטון לא לשכוח שהסרטון הוא מיועד למשקיע ויש לו אינטרסים משלו. ואנחנו צריכים לחשוב במסגרת מה משקיע רוצה לשמוע ואיזה שאלות יש לו. עד כמה מהר תחזור ההשקעה? עד כמה השוק גדול? האם יש מתחרים למוצר? מי אתם? מה הצוות שלכם? מה הניסיון שלכם בתחום? מה הפוטנציאל לגידול? מה הפוטנציאל העתידי של המוצר או השירות? מה קהל היעד של המוצר שלכם או השירות? מה התחזית צמיחה בשוק שבחרתם לעבוד בשוק הזה? מה גודל השוק? מה הנתונים ומספרים שהם יכולים לייצג גודל השוק? מה היתרון המרכזי של המוצר שלכם מול המתחרים? כי אף אחד מאיתנו לא נמצא בחלל פתוח. עד כמה ההשקעה יכולה לחזור מהר? באיזה שלב נמצא הפרויקט? האם מדובר רק ברעיון או שאתם נמצאים בשלב מתקדם? כל השאלות האלו הן כן חשובות למשקיע. האם בוצעו פיילוטים? מה התחזית הפיננסית של הפרויקט? מה בכלל השימוש
בהשקעה שאתם מבקשים. התייחסות לסיכון מול סיכוי. כל המחשבות האלה הם כמו זבובים מסתובבים בראש של המשקיע, ודווקא על השאלות האלו הוא רוצה לקבל תשובות. עוד דבר חשוב, לא לשכוח, כשאנחנו פונים למשקיעים, אנחנו לא פונים ללקוח הקצה. להיצמד למטרה שאנחנו מדברים מול משקיעים, מול אנשים שרואים עשרות סרטונים כאלו בשבוע אולי. וכל אחד מנסה לדחוף לו, למשקיע, את הפרויקט שלו. ולכן חשוב להיות ענייניים ולא לרדת לרמה פרסומית. לא. לזכור שאנחנו הולכים לדבר עם אנשים רציניים שבידיהם יש יכולת לקבל החלטה. אז נעבור לאופציות של הסרטונים, ואופציה הראשונה והזולה ביותר שהמחיר שלה עד 2,000 שקל, שזה סרטון שיווקי למשקיעים, מבוסס קריינות עם מסר מאוד מדויק, כולל חומרים של הלקוח, שימוש בחומרים של הלקוח וחומרים נוספים שאפשר להוסיף מסטוקים. יש לא מעט מקרים שאפשר להסתפק באופציה הזו ולחסוך עשרות אלפי שקלים, בלי תלת מימד, בלי צילומים, בלי פרזנטורים יקרים. אז איך בונים סרטון כזה? קודם כל מכינים טקסט שמעביר את המסר בצורה מדויקת לפי מבנה שנבחר. אנחנו בוחרים קודם כל מהו מבנה של הסרטון, כולל אותם דברים שהזכרתי לפני זה, שהם נוגעים ממש ללב של המשקיע. ברגע שהטקסט מוכן, מכינים קריינות, מקבלים את החומרים ומסדרים אותם בתיקייה, מקבלים חומרים נוספים, מסטוקים שיכולים לעבוד תוספת לסרטון. האופציה הזו מתאימה במקרה שיש חומרים קיימים שאפשר להשתמש בהם. והנה דוגמה לסרטון כזה. הנה, הסרטון הזה, תכף נפתח אותו בחלון נפרד, הוא סרטון של יזם, מדובר בפטנט רשום. פטנט רשום בתחום המזגנים שכבר הופק, והמיזם הזה השתתף בתחרות של טויוטה. מדובר בפטנט רשום והסרטון פורסם באישור של הלקוח. שסרטון מבוסס, א', מסר מאוד מדויק שמעביר הקריין, ב', חומרים קיימים של הלקוח, ג', חומרים נוספים שהוספנו מהסטוקים. אוקיי, בואו נפעיל חלק מהסרטון ואני אתן כמה דגשים. הנה קיבלנו קצת חומרים, נוריד את הסאונד. הנה קיבלנו חומרים כאלו מהלקוח. קיבלנו בעצם את הוידאו הזה בלי שום גרפיקה, וכאן תכף אתם תראו, אוקיי, מופיע כיתוב, מופיע צבע שמסמל בעצם שהמים מגיעים לכאן. הנה זה ממשיך ותכף המים ירדו למטה וזה גם יסומן בכחול. זה הגרפיקה שאנחנו עושים אותה באמצעות After Effects, שזה גרפיקה יחסית מאוד פשוטה שממחישה בצורה מצוינת מה עושה הפטנט. לא נתעמק כרגע בדיוק מה עושה הפטנט ספציפי, אבל אני רוצה שנמשיך לראות קצת את הסרטון ושתראו שהשתמשנו גם בחומרים נוספים, אייקונים, כיתובים, מעברים והסבר מאוד מדויק מה בעצם הוא הפטנט ולמה כדאי לאותם משקיעים לבחור ספציפית בפטנט הזה. דרך אגב, באותה תחרות היו לנו כמה לקוחות מאותה תחרות שהפקנו להם סרטונים, ומאחל לכולם בהצלחה. כל הפטנטים מאוד ראויים, מאוד מעניינים והמון בהצלחה. זהו, זה בעצם האופציה הראשונה. האופציה השנייה זה סרטון שיווקי למשקיעים שמבוסס אנימציה דו-ממדית. באיזה מקרים זה מתאים? זה מתאים במקרה שהמסר שצריכים להעביר אותו הוא מסר הסברתי גם, שיכול להסביר את הפרויקט, אבל אין בדיוק מה להראות. לדוגמה, אפליקציה, תוכנה, שירות שהוא עדיין לא קיים, פתרון IT כלשהו. זאת אומרת, לא בדיוק משהו שאפשר לבוא ולגעת ולצלם. ולכן בוחרים באופציה דו-ממדית שמסבירה את הבעיה. ככה זה נראה. ככה יראה סרטון שהוא מבוסס סרטון אנימציה שמסביר בעצם את האפליקציה או תוכנה בצורה מאוד מדויקת, בצורה מאוד ברורה. האופציה הזו היא גם אופציה יחסית מאוד זולה מבחינת ההפקה ויכולה לעבוד פתרון מעולה במקרים שאין צורך להראות את המוצר. כאן תהליך ההפקה הוא טיפה שונה. אנחנו קודם כל מכינים טקסט, מקריינים אותו, ובשלב הבא לוקחים את כל החומרים ומסדרים אותם בטבלה. מסדרים אותם בטבלה ובצד שמאל רושמים שומעים, בצד ימין רושמים רואים. מתארים מה בדיוק אנחנו צריכים להראות. לפי זה אנחנו מכינים מסכים ברורים ומאוד מדויקים, ככה זה נראה. הנה ככה זה יכול להיראות, בצד שמאל רשום שומעים, בצד ימין רשום רואים,
ואז מכינים את המסכים, מאשרים אותם, ואחרי האישור מנפישים אותם. ושוב לזכור שמדובר בסרטון שמיועד למשקיעים. סרטון לא מיועד ללקוח הקצה, וצריך לגעת באותם נושאים שחשובים דווקא למשקיע. נעבור לאופציה הבאה. אופציה הבאה זה סרטון תלת-ממדי. אופציה שהיא קיימת, אופציה שהיא איכותית, אופציה שמשתמשים בה לדעתי רק אם אין ברירה, אבל באמת רק אם אין ברירה. כי זו אופציה שלוקחת הכי הרבה זמן מבחינת ההפקה, וזו אופציה שלוקחת הכי הרבה משאבים מבחינת הכסף. אבל אם יש צורך להראות תהליכים ודברים שאי אפשר להראות אותם בצורה אחרת, הנה כמו כאן בסרטון הזה לדוגמה, אז פשוט אין ברירה, וכן מכינים סרטון כזה. ושוב, הסדר הוא אותו סדר, מכינים את המסר שיווקי, מקריינים, עושים סטורי בורד מסודר, שומעים, רואים, מסדרים את הטקסטים ומכינים את התמונות איך הכל הולך להיראות, ולפי זה מכינים את הסרטון. אם יש צורך להראות איזשהו תהליך פנימי שקורה בתוך הגוף לדוגמה, כן? או בתוך המוצר, אז כן, זו אופציה שכמעט אי אפשר לדלג עליה. כמו כאן לדוגמה, הפקנו סרטון שהיה צורך להראות את התהליך הפנימי שקורה בתוך המוצר. והנה, זה בוצע באמצעות תלת מימד, ולא היה שום אופציה אחרת להראות את זה. במקרים כאלו, אז אנחנו מפיקים סרטון תלת מימדי או שחלקי תלת מימדי. כי כמה שפחות תלת מימד אפשר לחסוך בעלויות. הנה, כאן אנחנו משתמשים גם בסרטונים שלקחנו מהסטוקים. או בגרפיקה שהיא גרפיקה יותר פשוטה, אבל כן משלבים גם תלת מימד. כי בלי תלת מימד אי אפשר יהיה להראות מה קורה בתוך הגוף, מה קורה בתוך המוצר, ההתחשמלות, התחוממות וכל מיני תהליכים כאלו ואחרים שחייבים להיכנס בפנים עם המצלמה לתוך המוצר, ורק התלת מימד מאפשר לנו לעשות את זה. וככה נראה תהליך עבודה, סטורי בורד, בהפקת סרטון שהוא סרטון תלת-ממדי. שוב, תיאור מילולי, הסבר מה אנחנו רוצים להראות, הכנת סקיצה, הכנת מודלים, ורק אז בשלב האחרון ההנפשה. כאן לדוגמה מדובר בפרויקט שהוא כבר מזמן באוויר, המוצר נמכר ונמכר בארץ, לקוח יקר שלנו מ-Cheese Lab. Keep you safe. Let's make it short. Facts don't lie. אבל כשהמוצר עדיין פיזי לא היה קיים, הנה, ככה אנחנו הכנו את המידול של המוצר, וככה אנחנו הכנו סרטון שהוא ממחיש בצורה מדויקת מה המוצר עושה. וכמובן סרטון הוא רק בורג קטן, אבל זה היה חלק משמעותי בקידום של הפרויקט כולו במקרה הזה. והנה עובדה, אנחנו נמצאים בשלב שהמוצר כבר נמכר בארץ. אז לסיכום, אם אתם מחפשים סרטון שיווקי למשקיעים, להתמקד במטרה, שהסרטון מיועד ספציפי למשקיעים, לא להתפזר, לא ליצור סרטונים שמיועדים גם וגם וגם וגם. ב', לבחור באופציה המתאימה, לזכור שאתם הולכים לפנות לאנשים שהם אנשים רציניים, לבנות תסריט שזה מסר מילולי של הקריין בצורה מדויקת, עד כדי כך מדויקת שגם אם הצופה עוצם העיניים, לא רואה שום דבר, שומע רק את המסר, הוא לגמרי מבין למה לא למשקיע כדאי להשקיע בפרויקט שלכם. עד כדי כך. ולזכור שהחלק הוויזואלי, המטרה שלו רק לעזור להבין לאותו משקיע מה המסר שמעביר הקריין. אני מזמין אתכם שאם אתם צריכים עזרה, להתייעץ, לשאול, תרגישו בנוח, להתקשר לשאול. כל מה שתלוי בנו בצוות שלנו נתאים את האופציה המתאימה לכם, במחירים של היצרן. תוכלו לבדוק גם במקומות האחרים, אבל הכוח שלנו שאנחנו מפיקים כל סוגי סרטונים. גם אנימציה, גם תלת מימד, גם וידאו, ולא נמשוך אתכם לאופציה שהיא משתלמת לנו, אלא נחשוב יחד איתכם ממבט של יזם, ונבחר הפתרון היעיל ביותר. שיהיה המון בהצלחה ותמיד לשירותכם. בקרו בערוץ הפרודקשן שלנו גם, שרק שם אנחנו מציגים דוגמאות של העבודות שלנו.